1000 زون يا شتو غير انت كوكسي ولا شهر تيمي موتا ترمي زدان ولا غورا مي بيوت اللي شو ترمي مي يا بن زونا زي مي مي בוא מי נראה, נפתח ו אינסיד. והמנהל של המשטרה כוסים אימא שלכם יא בני אלף פעם זרמות, יא בני אלף פעם רגע, שרמו מה אותי, השם? יא לך תראה טוסים עליהם, טוס יא שרמו יא טוס, אני רק חבר גרון, זוז יא שוטר מזדיין יא שרמו אותה יבין מילר יא פנים שמנות יא לבן מסריח חבל לא הייתה במסיבה יא בן שרמו אותה הצ'יף פה? שיפוצים אחרונים בדיוק, כן. הצ'יף פה, הצ'יף פה, נמצא, כן, הוא ב... תקשיב, צריך לבוא, אז זה רייד מטורף, אתה לוקח להם את כל הדברים בטבע, תן סיכוי שאתה מוותר. די, מה, אתה הצ'יף? אהלן. איזה טרול, אני לא מאמין שאתה הצ'יף. שמע, טוב ביטר, אני לא יודע מה חשבתי לעצמי שהבאתי אותך. הבאתי אותך שוטר, הרסת הכל, זיינת לי את המשטרה, אתה בחוץ, לא רוצה אותך יותר. מה, אתה עושה מלי צחוק? לא, אחי. למה? מה זה הדבר הזה? זה שוטר שרק פרק... תפיסים אותו בעת. אף פעם לא, אחי. תראה לה, תכת אתם זה אני? כי אמא שלכם חולה בראש. מתה, נכון? וואו. מתה הוא נכון. עצרתם אותו. אני לא יודע עלייך הכל פוחד להתאהב עוד הפעם ולכל הפצע היריד בן שרמוד הייתה בסדים, אני לא אשק אני חושב נקבע גם היא הייתה כמוך יפה קודרה אמא שלך או שאתה רוצה לנעשה את זה סטייל בומבו? אין לא, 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 או שתזיין אתכם פה שבאז תפקו ואז זה פיקיות. הלאה, איזה פדיחה, למה הבאתי את הבומבו קלאט למשטרה של נבר אנו? ראית איזה סתום, איזה מכוניות הוא רוצה להביא לי הטמבל הזה? הנה, אני נכנס אותנו, האוטו שלנו לא נדלק. מה, התחרטת? אהבתי אותה ומנתי בה הפעם לא חיכיתי לכזו אהבתה שרפה לי את הלב ובשקט עלך Oh my god, אחי אין מוח לאנשים נפל, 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 נפל מעט? בואו לא, נו, נתקע לי הטלפון, נו שהפצע יתרפא נופר מצידה לסבול לא יפה אני לא בטוח נוטרל, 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 נוטרל תקשיב, הבאת אותך גם יאים זהו, תרים ידיים, תרים ידיים תרים את הידיים שלך את מי אתה חוטף? ידיים מאחורי הגב, צ'יפי טוב טוב, אני... מה אתה עושה פה? הלו! תעלה לאוטו שלך וסמי פה לפני אני עוצר... מקפל אותך כמו בגד בקסטרו לטעים שרפה לי את הלב ובשקט עלך שרפה לי את הלב ובשקט עלך הלאה איזה פדיחה למה הבאתי את הבומבו קלאט למשטרה של נבר אנו האסיסטנט הזה מי שלא יודע זה אסיסטנט חדש קוראים לו אשד מוח קצת רקע על הבן אדם וגם על הצ'יף שהם כרגע מכהנים נכון לעכשיו 30/10/23 אבל לצערי הוא לא מתאים להיות צ'יף וגם לא מי שאיתו הם לא מתאימים למשטרה אזרח למופת שמע אתה יודע מה אני חושב על הכוש של אמא שלך הזונה אחי? בוא אני אגיד לך מה אני חושב על הכוש של אמא שלך הזונה ואל תרד לרמה שלי אלא ביי יופי, צלמו את זה תיקייה, סלם הלאה, איזה פדיחה, למה הבאתי את הבומבו קלאט למשטרה של נבר אנו מסתובבת ברחובות, מחפשת אהבות
בשבילה הכל משחק. רק לשבול עוד כפר חד. גם הכל הגמרות. בגללה תמיד יורות. נזהר ונמנתה. היא שוברת לגבות. כמו שחד לבדה. בשמלה כמו חשופה. הגברים שברחוב. אתה אפס. אפס, אפס. אני, אפס, נודר שאתה אפס, אחי. מה קרה לך? אבי, אני רציני, נו. רציני. אתה בחיים לא תהיה רציני. מסתובבת ברחובות, מחפשת אהבות. בשבילה הכל משחק, רק לשבול עוד כפר אחד. הורדנו אותם, הורדנו אותם. מי מעלה? אמרתי לך שאני אוהב אותך, יא טמבל. כמו שרד לבדה, בשמלה כמו חשופה. הדברים שברחוב, בבדם שולחים לה. תיתן לה כתבה, היא תשבור את לבבך. אז תבין, אז תבין, אז תבין שזו רק אשליה. אז תדע שהיא בחשיפה. יאללה אח שלנו, ידיים למעלה, איפה הבן ערובה? ידיים למעלה, אח שלי. בחורצ'ק, איפה הידיים? איפה הידיים? ידיים פשוט נכנסים פנימה, אחי. איפה הידיים? בחור, איפה בן ערובה? יש לך בן ערובה? אין בן ערובה. אין בן ערובה, אז למה שאני לא אכנס? תגיד לי, אסתלבט. עכשיו הם לבדם. יאללה איזה פדיחה, למה הבאתי את הבומבו קלאץ למשטרה של נבר? זאת אהבה, אף בסוף איתו אותה, כמו שרד לבדה. אתה הערבי היחיד פה, ואם זה קשור לגניבה לרכבים, זה רק אתה. רק אתה, אבן. אני חייב לבדה. אני חייב לבדה. אז תבין, אז תבין, אז תבין שזו רק אשליה. אז תבין שהיא בחסיכה. בבקשה שאני איתי.
משטרת לוס אנג'לס. לפי הצהרת מירנדה, אני לא אנסתי אותה, אבל לא, אני מתחיל, לא, מה אנסתי? לפי הצהרת מירנדה, אסור לך להיכנס לפה, מה אתה עושה? לא אמנתי, לא, לפי הצהרת מירנדה אתם אמורים לוותר לי על השטות שקראת פה עכשיו. לא, אין מה. הצהרת מירנדה אין דבר כזה של שטות. תקשיב, הצהרת מירנדה אתה מחויב להישאר. יכול לראות את הצלומים בבקשה? אני יכול לראות את הצלומים. לפי הצהרת מירנדה, רק אני מראה אותו רק לשופט, אני לא מראה אותו לך. לפי הצהרת מירנדה, אני לא חייב להראות לך שם מסמכים. קודם כל. לא נראה לי שאתה יודע מה זה הצהרת מירנדה, קודם כל. דווקא לפי הצהרת מירנדה אסור לי להגיד לך אם אני יודע או לא. לפי הצהרת מירנדה אסור לי להראות לך, אלא אם כן אתה שופט. אני הבנתי, השוטר, לא, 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 השוטר הזה עושה ממני בדיחה ואתם לא כאילו עוברים על זה בשתיקה. אתם יודעים מי זה השוטר? אתם יודעים מי זה השוטר הזה? אתם יודעים מי זה השוטר הזה? רגע, אתם עושים לי רייד? נכון. נכון. מרקו, אין עלי כלום. חבר'ה, לפי הזרת מירנדה יש לי פה בחור נתפס חריץ עם מדים, צריך לשלוח אותו 1,000 חודש. אני רואה שאתם באמצע, אני אצא. אני גומר אותך. לא, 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 יד קנטון פידרס בלד סוכה חויסוס בלד ועוד ויומד בלד וממש תוך פידרס. וואי.